המשטרה מעריכה שיש כ1,000 עבריינים פלסטינים מגנבות עד סחר בסמים שפועלים בישראל ואז חוזרים לשטחים למצוא שם מקלט. יחידת הסיור המיוחדת של המשטרה היא אחראית להיכנס לשטח ולעצור במהירות את העבריינים. כתבנו אוהד חמו עם הסיפור והתמונות. תאריך 2/7/2013, 2:30, מעצר סמים. זו פעילות שהיא חצי סמויה. הכוונה היא להכניס סוס טרויאני, רכב לבן, שכל הלוחמים יופנים ראש צבאי מלא. עוד יום בעבודה? קשה להגיד עוד יום. הסיכון הוא גדול בכללי, והוא גדול שבעתיים באמצע היום. אני לא מדבר על סכנה של ירי. הבעיה הכי קלה להרים עלינו זה פשוט לסגור לנו את כל הצירים עם רכבים שיחנו, ואז אין לנו איך לצאת. כשמדברים על שגרה, הדבר האחרון שאפשר לחשוב עליו אלו התמונות הללו. תרגול אחרון לקראת מעצר של פלסטיני חשוד בסחר בסמים כבר מאחוריהם. בתוך 5 שניות כמעט הוא כבר עצור. עכשיו נותר רק להמתין לשעת השין של הדבר האמיתי. כשהמודיע ידווח שחשוד הגיע לעבודה, אז ממתינים. מעצר שכזה בישראל לא יחייב לרוב יותר מ2 בלשים, אולי 3, לא זה המצב בשטחים. סביבה עוינת ואין סוף אפשרויות להידרדרות בשטח מחייבים היערכות שונה לגמרי. שיטת הפעולה דומה. אחרי איתור החשוד, הלוחמים יוצאים מרכב מוסווה שנעצר מולו בתוך שניות. החשוד כבר בידיהם. התמונות האלו למשל צולמו בארם, חשוד בפלילים נמצא בחנות, רכב הסוואנה נפתח, הלוחמים מסתערים. בתוך 2 דקות הם כבר לא שם. במקרה אחר היעד היה עבריין פלסטיני שנהג לעשות מבצעי עוקץ, להזמין סוחרי טלפונים ניידים מישראל לנעלין, ואז לשדוד מהם 100 טלפונים שכאלו. ברכב שמסומן בעיגול אדום מתבצעת עסקה כזאת בין הפלסטיני לבין שוטר סמוי. באותן שניות מגיחים לוחמי היס"מ מן הרכב הגדול, הם עוצרים את אחד החשודים שמנסה לברוח ברגל. החשוד השני מנסה להימלט עם רכבו ומתנגש במכונית אחרת. בשלב הזה אחד הלוחמים יורה בצמיג, הרכב נעצר, ואחריו בעליו. כשחשוד בביצוע עבירה פלילית בישראל חוזר הביתה לכאן, לשטחים, ומסתתר כאן, זה נקרא בעגה המשטרתית מקלט זמני, משום שכאן הרבה יותר קשה לתפוס אותו. לא פחות מ1,000 חשודים בביצוע עבירות בישראל מתווספו מאז 2013 לרשימת המקלט הזמני. באותה התקופה בדיוק, יס"מ יהודה ושומרון עצר, לא פחות, מ400. עדכון אחרון, יושב בעסק ביצע כבר 2 מכירות. חולצה קצרה, בז' אפור, מכנסי ג'ינס, הפועל שלו עם כובע קסקט. בסדר? עולים על הרכב ונוסעים לאלעזריה. 6 לוחמים ישובים מאחור, דרוכים. הרכב הסמוי נעצר מול המוסך שבו עובד החשוד בסחר בסמים. הדלת נפתח. 4 לוחמים נכנסים פנימה, 2 מאבטחים מבחוץ. לפני שהבינו מה קורה, 2 החשודים כבר כפותים ועצורים. כל אותו הזמן ממשיכים לעבוד בחנויות הסמוכות כרגיל. זה הזמן לבצע את החיפוש, 2 דקות לביצוע החיפוש. המעצר הסתיים, ועכשיו מתחילים בסריקה קצרה, מנצלים את ההזדמנות כדי לחפש עדויות לסמים. איפה? רכבו של האיש מוחרם ונלקח לבדיקה מקיפה. אחרי כמה דקות הכוח כבר יוצא החוצה, כולם חוזרים לשגרה, למרות שבעצם בעבור היס"מ כאן פחות מ10 שניות היו ביד. זה היה עוד יום בעבודה. כבר 10 ימים שאדוארד סנודן מדליק